אוקיי, אני אוהבת את הצורה הזאת. אז כמו שאתם רואות, אנחנו כרגע בסטודיו, רק שהסטודיו שלי עובר המון המון שינויים כרגע. אתמול עבדתי עליו איזה 8 שעות. פשוט רוקנתי את כל המגירות, המדפים, ניקיתי, מיינתי, זרקתי, ממש בקטע רציני. אתם רואות, זה לא מסודר לגמרי, יש פה עגלה ופה יש... אבל רציתי ככה לארגן את הסטודיו שלי, בגלל שהיה בו המון המון ג'אנק, האמת בעיקר ג'אנק של כפיר. בכל אופן, הדלקתי את המצלמה, כי הכנתי פה לוק שלם ממוצרים של מק. אז יש לנו קוד קופון במק של 15% הנחה, 15 או 10, אני אבדוק את זה ואני אעדכן. משכן השיער שלי נראה קצת כהבו. לא משנה. אז חשבתי שזה יהיה נחמד, והזדמנות טובה להראות לכם איזה מוצרים יש לי. יש לי פה גם מייקאפ חדש שלהם, הסטודיו פיקס פלואיד עם SPF 15, ממש אתמול קיבלתי אותו. אז יהיה סוג של גם רושם ראשוני. קיבלתי גם מברשת חדשה, מברשת דו צדדית. האמת שאני לא כל כך מתחברת למברשות ספוג, אבל אנחנו ננסה אותה. ועוד מברשת קבוקי שהיא יכולה להיות טובה לפודרה או ברונזר. וקיבלתי גם פריימר. פריימר חדש. גם מבחינת פריימרים, להיות כנה, אני לא פריקית של פריימרים, אני מעדיפה לחות כזאת בומבסטית. כמו משהו גם של מק שאני אראה לכם תכף. זהו, אז אני אשאיר לכם למטה בתיבת המידע את כל המוצרים שאני הולכת להשתמש בהם בסרטון הזה, ואל תשכחו להשתמש בקוד קופון שיופיע לכם גם בתיבת המידע. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז כמו שאמרתי, הדבר הראשון שאני עושה זה לתת בוסט של החוט. אני מאוד אוהבת את הקרם הזה של מק. אני ארשום את השמות פה על המסך כדי שאני לא אתעכב על הדברים האלה. כן, כמו שאמרתי, זה יופיע גם למטה בתיבת המידע עם קישור. דרך אגב, מה ששמתי על השפתיים מקודם, זה גם של מק, זה הפרפ אנד פריים לשפתיים שלהם. מה שזה עושה בעצם זה מרכך את השפתיים, וזה גם ממלא חריצים. בגילנו יש כבר חריצים בשפתיים, אז חשוב. וואי, שמתי מלא, לא צריך לשים באמת הרבה מהקרם הזה. זה קרם שהוא נותן סופר לחות, אבל הוא על בסיס ג'ל. זאת אומרת שהוא יתאים גם לאור שהוא שומני, אבל צריך לשים ממש מעט ממנו, בייחוד אם יש לך אור שומני. אז הוא על בסיס ג'ל והוא נותן בוסט מטורף של לחות. וואי, יש לי שכנים שמשפצים עכשיו. וכאילו, הם מתחילים לשפץ כזה בצהריים, בשעות כאילו מוזרות, בדרך כלל עושים את זה בבוקר, וזה אומר שכאילו אני צריכה לקום על הבוקר, הדבר הראשון לעשות זה לצלם, כי אחרי זה זה פשוט אין, בלתי אפשרי. אוקיי, אני רוצה לעבור לפריימר הזה. שוב, כמו שאמרתי, הוא חדש אצלי. יש לי פריימרים, אבל אני לא כל כך משתמשת בהם. מה שגם הפריימר הזה זה בעצם שיין קונטרול. זאת אומרת שזה יותר התאים באמת לאור שהוא שומני. לי אין אור שומני, אני לא צריכה שיין קונטרול. להפך, אני אוהבת שיש לי שיין, שהאור שלי מבריק ונראה בריא. אבל בגלל שיש לי גם מן הסתם צופות עם אור שהוא שומני, אני כן מנסה את המוצרים האלה. אז הוא מאוד מאוד עבה, לא נראה לי שצריך לשים ממנו הרבה. אני שמה ממנו בעיקר באזור של ה-T. אם אני שמה פריימר, אז זה באזורים האלה. פה יש לי נקבוביות פעורות. מה שאני עושה, אני בדרך כלל מורחת ואז תופחת. זה עוזר לפריימר פשוט להיכנס לתוך הנקבוביות. והמטרה של פריימר זה באמת למלא את הנקבוביות ולהחליק את האור, ואז המייקאפ נראה הרבה יותר טוב על האור. אז אני מחליקה ו... טאפ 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 טאפ. אוקיי, גם הלחות וגם הפריימר נספגו די מהר על האור. האמת שהפריימר עושה כזה תחושת מנטול, ממש ממש נעימה. תנו לי לעשות קלוז-אפ ולראות. כן, זה לגמרי מילא לי את הנקבוביות, האור נראה יותר חלק.
וגם אני בטוחה שהם, לא משנה איזה מייקאפ אני אשתמש אחרי הפריימר, פשוט יראה קצת יותר... אני פשוט לא ממש מקפידה על זה, כי אין לי ממש נקבוביות פעורות ואין לי אור ממש שומני, אבל אם יש לך, זה מאוד משמעותי. הייתה לי תקופה שהאור שלי היה שמן, והייתי משתמשת בהמון פריימרים. אבל האור שלנו משתנה עם הגיל, הוא מתחיל להתייבש וכאלה. אני בהתאם לכך עושה את הטיפוח וגם את האיפור שלי. שלו קפה. אוקיי, אז יש לי פה את הסטודיו פיקס SPF 15. האמת שאני קצת מקדימה, כי היום יש לי לייב הסבר על המייקאפ הזה. אז... אם יש דברים שאני לא אדבר עליהם פה בערוץ, אני אשאיר אותם למטה בתיבת המידע, כל מידע שיכול לעזור לכם לגבי המייקאפ, אין בו פעם. זה קצת מבאס אותי, אבל ננסה לעבוד עם זה. הלו, גם באסטי לאודר, בדאבלוור, אין פעם, ואנחנו שרופות על המייקאפ הזה. אז מבחינת גוון, זה מגוון N4, ואני כבר רואה שהוא קצת בהיר. אני אתחיל עם מעט חומר ואני אנסה לעבוד עם המברשת הזו. זו מברשת, כמו שאמרתי, דו צדדית. צד אחד זו ספוגית, צד אחד זו מברשת קבוקי. בוא ננסה, אני לא חושבת שאני אי פעם עשיתי עם ספוגית ככה, ואני כבר רואה שאני לא מתה על זה. אז לגבי המייקאפ, מה שאני יודעת עליו זה שהוא עם כיסוי גבוה, ושהוא אמור להרגיש ממש נוח על הפנים ונעים. האמת שהגוון לא כזה רע, בדרך כלל אני לוקחת גוון טיפה יותר כהה, אבל ברגע שאנחנו שמות ברונזר, עושות קונטור וכל זה, אז אנחנו מחממות את הפנים ואנחנו לא נראות כמו איזה קספר. טוב, השימוש במברשת הזו לא כזה נורא. אני אעשה גם את הצד השני. אני לא מטורפת על זה, אבל אני גם לא שונאת את זה. זה לא הדבר הכי נוח בעולם. שמתי ממש נקודות קטנות של מייקאפ ואני רואה שזה מכסה לי די יפה. אני חושבת שאני אוסיף עוד קצת מייקאפ. אני כן מרגישה שהוא לא הכי לחוטי, זאת אומרת, הוא לא נותן לי איזשהו גימור מבריק, הוא כן נותן לי גימור שהוא מת. אם תשאלו אותי, זה לא המייקאפ האולטימטיבי בשבילי שאני אוהבת. אני כן אוהבת מייקאפ שהוא קצת יותר לחוטי ונותן פיניש כזה גלוי, אבל אני לא יכולה להגיד שהוא רע. אני חושבת שמי שאוהבת גימור כזה שהוא יותר על המט, ויש לזה גם יתרון בזה שהמייקאפ לא זז והוא כאילו יותר עמיד, כן? כי מייקאפ שהוא דוי צריך לקבע אותו, אני מרגישה שפה לא צריך לקבע בכלל. טוב, אני הולכת לשים קונסילר שיש לי, כי אין לי קונסילר ממק. אוקיי. ועכשיו אני ממשיכה למוצרים מוכרים שלי, שאני מאוד אוהבת ומאוד ממליצה עליהם. אז הברונזר הזה של מק, ברונזר מושלם. שוב, גוונים וכאלה זה ריפיינד גולד, אני ארשום את זה גם על המסך ובתיבת המידע שתדעו. ברונזר מהמם, מושלם, נמרח, מתשטש בצורה מהממת. אז שתדעו שגם אם קניתם, עכשיו הרי אנחנו קונות כמעט הכל אונליין, גם שנוגע לאיפור, אז שתדעו שגם אם קניתם מייקאפ שהוא לא בגוון שלכם, קודם כל אפשר כאילו להחליף בכל מקום, גם במק. אבל אפשר תמיד כאילו בעזרת מוצרים אחרים שמשתמשים אחרי זה, קצת יותר לעדן ולתקן. אז פה לדוגמה, אני משתמשת בברונזר ואני נכנסת קצת יותר פנימה, גם לפנים, ומשתמשת בו גם בתור קצת פודרה, ומחממת את הפנים. ממזגת ככה עם הלחיים, גם במסגרת למעלה, קצת על האף, ממש עם שאריות עוברת על כל הפנים, מחממת את כל הפנים, וואלה. עכשיו אני אעבור לסומק, וואי, תקשיבו, איזו קולקציה מהממת. הקולקציה הזאת הם עשו עם איזשהו מאפר הוליוודי, אז הם הוציאו את הסומק. באמת, אני באמת ניסיתי המון סמקים, אבל זה סומק סופר מיוחד.
הוא בגוון כזה אפרסק ורדרד עם כזה ספרקלס כאלה, נצנוצים סגולים, אתה יודע, זהבהבים. צריך להיזהר כי הוא יחסית פיגמנטי וגם יש בו שימריות, אתם רואות איזה ברק זה נותן לאור. אם יש לך נקבוביות פעורות, אל תניחי שום מוצר שהוא כאילו עם גלו מנצנץ, כי זה פשוט ידגיש לך את כל העניינים. בגלל ששמתי פריימר והוא מלא את הנקבוביות, אז אני מרגישה כאילו די בנוח לשים אותו פה. אוי, הוא מהמם, הוא כזה בובתי וטבעי כזה וכיפי. אני אוהבת אותו ממש. אז זה לגבי הסומק. ואני כמובן, כשמדובר במק, אני לא יכולה לוותר, למרות שיש פה גלו טבעי ומושלם. שאני באופן אישי בזמן האחרון אוהבת כאילו ביום יום את הגלו הזה, שהוא כזה בינוני. אבל אם אנחנו רוצות אקסטרה גלו, שלפעמים זה פשוט כיף, אז Soft and Gentle של מק זה השימר. השימר פשוט נותן לנו החזר של אור קצת על האף. זה כזה נותן כזה חמודי. אני אוהבת, אני יכולה להתקלח עם השימר הזה בכיף. אוקיי, אז עכשיו נעבור לעיניים. יש לי פה פלטה שאני הרכבתי עם גוונים מהממים, בול הסתיו, תודו, כאילו אין סתיווים מזה. ומה שיפה במק זה שבאמת את יכולה להרכיב לעצמך את הגוונים שאת רוצה. נכון, לפעמים יש פלטות שהן כאילו כבר מוכנות, ואז את אומרת, וואי, בגוון הזה אני בטוח לא אשתמש. אז זה קצת בסה, כי כאילו בא לך נטו את הגוונים שאת אוהבת, אז זה ממש נחמד. יש להם של 4 צלליות, יש להם של 6 לדעתי. תיכנסו לאתר ותסתכלו. אז אני מתחילה עם הגוון בסיס הזה. אני אניח אותו על כל שטח העין. את יכולה לבחור גוונים שהם מט, את יכולה לבחור גוונים שהם מטליים. הפלטה הזאת אני בחרתי שתהיה רק מט. מה שאני גם אוהבת בפלטות האלה, זה שאפשר לקחת אותם נסיעות וכאלה, הן מאוד בטוחות. הן לא נשברות, זה ממש פלסטיק קשיח טוב. ואת לא צריכה להיסחב כאילו עם פלטות ענקיות. אני גם אוהבת פלטות גדולות, כן, אבל לא בנסיעות וכאלה. אני אשאר עם אותה מברשת, ואני אקח את הגוון הזה, שזה גוון קורלי קטמטם כזה, הכי סתווי שיש, ואני אניח ממנו בזווית החיצונית של העין עם אותה מברשת. אני אפילו לא מחליפה מברשת. נטשטש. וואי, אם יש לך עיניים בצבע חום בעיר או ירוק, הגוונים הקטמטמים עכשיו בסתיו, וואי, זה מושלם. אלה הצלליות שאני הולכת להשתמש בהם היום. שתי צלליות, משהו מאוד מאוד פשוט, קלאסי כזה. למאסקרה, אני הולכת להשתמש במאסקרה הזאת של מק, כמובן. וואו. אחת המאסקרות הטובות שהשתמשתי בהם השנה. היא מאוד עמידה, גם מהאבא, גם מעריכה את הריסים. אתם יודעות שכאילו, אם אני מוצאת מאסקרה שהיא טובה, אני אפה עליה. ואני לגמרי אפה על המאסקרה הזאת. תכף אתם תראו את ההבדל. כמו תמיד אני עושה שתי שכבות. דרך אגב, לא דיברתי על המייקאפ, אבל אני ממש אוהבת את איך שהוא נראה על האור. הוא נראה ממש יפה. הוא גם לא מרגיש, הוא לא מורגש. כאילו, לא שמתי ממנו הרבה. זו החוכמה, כאילו לא צריך להמיס. צריך זאת לעבוד בשכבות. אני אעשה עוד שכבה, ואני אחזור ואני אראה לכם את ההבדל עם המאסקרה ובלי. טוב, אז ככה העין נראית עם שתי שכבות של מאסקרה. תראו איך זה מרים את העין. לפעמים לא צריך לעשות יותר מדי צלליות וכאלה. באמת, ראיתם שתי צלליות, שני גוונים עם מאסקרה, זה כאילו עושה לכם את העין חתולית. המאסקרה מתייבשת מאוד מהר. אז גם כשאתם עושות שתי שכבות, עשו אותן יחסית מהר. פעם ראשונה זה מפריד וצובע את הגבה, את הריס. ופעם שנייה זה קצת יותר מעבה ומרים וכאלה. אז אני עושה את הצד השני וחוזרת. טוב, אז מוצר מעולה לגבות. כמו שאתם רואות, הגבות שלי, יש להם קטע מוזר, הן כאילו אפורות והן לא מלאות ויש לי קרחות וכאילו
הגבות הטבעיות שלי הם לא הכי סי. אז יש לי פה את הג'ל לגבות המושלם הזה, שאני למעשה, בגלל שיש לי גבות בצבע שלא תואם כל כך את השיער, הוא קצת יותר בהיר, אני כן צריכה לצבוע אותו, אבל אם הגוון של הגבות שלך תואם את השיער, מספיק סירוק ככה יפה של הגבות, וכבר זה נראה אחרת לגמרי, אבל בגלל ששוב, הגוון שלי לא מתאים, אז אני משתמשת בג'ל הזה כצעד ראשון בסידור הגבות. מה שהג'ל הזה עושה כמובן, הוא מסדר את הגבות בצורה מאוד מאוד יפה. אם את אוהבת גבות שהן ספייקיות, אז את מסדרת אותן בהתאם, מסרקת אותן למעלה. מה שאני הכי אוהבת בג'ל הזה, זה שהוא מקבע את הגבה במקום. הגבות לא זזות יום שלם. אז מה שאני עושה, כמו שאמרתי, עושה את זה בשלב הראשון, ובשלב השני אני פשוט ממלאה עם המוצר גבות שלי, קצת את הגוון של הגבות, אני כן מחכה כמה שניות שזה יתייבש. יש לי פה גם מאווררון שאני יכולה להשתמש בו. וברגע שזה יבש, אז אני פנויה למלא את הגבה. אז ברשותכן, זה בדיוק מה שאני אעשה. אני כן רוצה לקחת קצת מהסופט אנד ג'נטל שלנו, שאני כל כך אוהבת, ולשים קצת בזווית הפנימית של העין, לתת לי קצת נקודת אור כזאתי, אני מאוד אוהבת לעשות את זה, וטיפה טיפה טיפה ככה מתחת לגבה, גם כדי לחדד אותה וגם לתת עוד איזה כזה טאץ'. אז אחרי שהשתמשתי בפרפ אנד פריים לשפתיים של מק, כל ליפסטיק פשוט יראה הרבה יותר טוב על השפתיים, זה גם נותן לחות כמו שאמרתי, זה סוגר כל מיני חריצים, זה מכין את השפתיים קצת יותר טוב, ואז כל ליפסטיק גם נהיה יותר עמיד אחריו. אני כן שמה תוכם, אין לי תוכם של מק, אז אני שמה איזשהו תוכם, ותכף נשתמש בליפסטיק של מק. אז אחד הליפסטיקים המוצלחים של מק זה הליפסטיק בגוון ולווט טדי, גוון ניוד מושלם שיתאים לכל לוק, קיץ, חורף, סתיו, אביב, וואי, התעללתי בו, הוא מדליק לי, חייבת להזמין חדש. אז אתם יודעות שסיסטר מאוד אוהבת גוונים ניודים, וזה באמת אחד הגוונים המוצלחים של מק. I love it! ולפני שאני מסיימת, מוצר מהמם של מק זה אפיק פלאס. אפיק פלאס למעשה גורם לכל האיפור שלנו להיות יותר אחיד, גם אם נשארו לנו שאריות מיותרות של ברונזר או פודרה, זה מאחד הכל. זה לא מקבע, אבל יש בו טיפה גלצירין, הוא כן גורם לאיפור להיות טיפה יותר עמיד. לדעתי, אם משתמשים בו בהתחלה בתור פריימר, זה יותר עמיד. כשברגע שמשתמשים בו בסוף, אז הוא משמש יותר כפיקסר ומתקן. אז אני מערבבת את זה טוב טוב טוב, ו... לא לרסס קרוב מדי, כדי שהמסקרה שלכם לא תארס, למרות שהמסקרה הזאת, כמו שאמרתי, עמידה, אבל לפעמים משתמשים עם מסקרות אחרות שהן פחות עמידות. ובדרך כלל אני עוברת אחרי זה עם הספוגית שלי, אז אני אעבור עם הספוגית שהשתמשנו בה היום. אכלתי להשתמש בה בברונזר וזה. אופס. לא, אני אשתמש בפעם הבאה. נראה לי שסיימנו. אז זה הלוק הסופי ממוצרים של מק בלבד. שוב, בגלל שיש לי את ההטבה בשבילכם, אני אומרת שזה יכול להיות נחמד לתת לכם ככה השראה, להראות לכם איך המוצרים נראים ממש בשימוש שלהם. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם, אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה למטה. מאוד מאוד יעזור לי הפידבק שלכם לדעת אם אתן מתחברות לסוג כזה של סרטונים, אם הייתם רוצות עוד סוג כזה של סרטונים. אולי באמת יש, כאילו פעם היה טרנד כזה של איפור ממותג אחד. תרשמו לי בתגובות אם הייתם רוצות, וגם איזה מותג הייתם רוצות, שאני ככה אנסה יחד איתכם. זהו סיסטרס, אז תודה רבה שצפיתם בי עד עכשיו, ונתראה בסרטון הבא.